אהלן חבר'ס, יצא דמות חדשה שקוראים לו נורי. ובעצם נורי הוא תינוק והוא בנו של קנג'י. אז יאללה, בואו נתחיל להשיג אותו. טוב קיצר, בואו נלך להשיג אותו. אוקיי, כדור ברולר, נחמד. האמת שאני טוב עם ביבי. אפשר להגיד שאני טוב עם ביבי. קדימה, בחר. דלת, טוב. הגיע הזמן לשחק. מה? באמת הייתי אמור לבחור אותה, אבל איך? צ'יטר גדול, בוא נהיה פה צ'יטר. הכדור לא עושה כלום. פינוקי לא משנה. נו באמת, לא השגתי שום דבר. לא WL. עוד 20 אני צריך, ונשאר לי עוד 14 טיקטס. אוי, זה לא טוב. 20 כפול 2 שווה 40, אז אני צריך 40. מה אני רוצה? טוב, אז אני אהיה ג'ין. אז אתה עוד לא הכרתי אותו. נחמד. מה? לא. רק אומר שהתינוק יותר טוב. טוב, יאללה, בואו נמשיך. בואו נמשיך. יש. טוב. גם לא סתם, אני רוצה להביא אותו. הבנתי. לא, זה אל תרגיע אותי, לא משנה, אני הרגע אותי. לא, די נו מקרדתי לה. יש, ניצחנו. לא משנה, ניצחנו חבר'ס. מה אני בוחר? את זה. 3 2. הנה אמרתי לך. מה יצא לי? אוקיי, אז גאדג'ט בשביל פרנק. אוקיי, משחק הבא. משחק הראשון היה הפסד, הקודם היה ניצחון. עכשיו בוא נראה את זה. אז קיצר, אני בוחר את נורי. יש פה ערבי. בלה, אני לא יודע מה כתוב בערבית. אני לא מבין ערבית. טוב, יאללה. קיצר, אנחנו עכשיו ממשיכים. הפעם אני התינוק מול התינוק. אנחנו רבים. שלום, מה אתה עובד? אני רק תינוק, חמודי. תבקרו לי. היי, אתה לא נחמד, תעזרו לי. יש. לא, אבא הרג אותי. אבא. כאילו אבא שלה. נראה לך מוזי.
לא משנה, מפה הבא. הבא איתי. לא. הנה מי סרגו. לא, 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 לא. אתה לא. אתה לא. שלי. הכל שלי, אני רב. שלי. שלי. יש. זה שלנו. אתם לא תנצחו אותנו בחיים שלכם. הנה מי. הנה. לא. שיט. אבא, תעזור. לא, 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 לא. תגידו לו מהר. אין לי וי-פיי. שיט, נו באמת. הפסד. טוב. הפסד. אוקיי, רגע. שיט, לא משנה. לא, המשחק האחרון וזהו, אני אראה לכם אותו. אנחנו סרטון שלו, לא משנה. הוא בחר נבחרת. Get the ball. אוקיי, לוקח את הבול וישר איזה טוב אני, טוב, יאללה. נו, כבר תתקדם. היה טוב. אל חבר'ה. לקיצור, מקווה שיהיה ניצחון. אני רוצה. זה לא יפה, מה אתם עושים לחינוך? לא משנה, הם צריכים לנצח אותם, את הגנים, לא! אני צריך איכשהו, לא! יש, התינוק, תעשה את זה, תינוקי. יש, התינוק עשה את זה, ניצחון! אוקיי, עכשיו אני אראה לכם עליו. קיצר, טוב. יש תיבה. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. אוקיי. אז אני אראה לכם עליו. בעצם, קוראים לתינוק בעצם נורי. נורי הוא הבן של קנג'י. אני הולך לראות אותו, את קנג'י. הוא בן של קנג'י. כאילו קנג'י האבא שלו, ומי שאימא שלו זה קייז. קייז היא אימא שלו. בעצם אני הולך להראות לכם את הסרטון עליו. אז מפה, אתם יכולים לראות מפה, מניוז. בעצם, watch Nori come to life. יכולים לראות עליו. אם אתם רוצים. טוב, בוא נראה מה הוא עושה. אוקיי, עכשיו קנג'י נכנס לבית. אוקיי, יש אויבים פה. רואים שיש פה אויבים. קנג'י מעגן והאמא... למה את זורקת את התינוק? הופה. והיא רואה את התינוק, אבל קנג'י מחזיק אותו. אוקיי. הנה. הוא יציל את המצב. טוב, לא. יופי. עכשיו, קנג'י בועט על הרובוט. והתינוק עכשיו שמח. רואים לו תחתונים. טוב, קיצר, מה התינוק עושה? התינוק רואה את קנג'י, מה הוא עושה? התינוק חותך דג, אבל קנג'י זה.
אוקיי, מחזיק את הדג, ומישהו נתן לו כזה, וההורים שלו הלכו והשאירו אותו לבד בבית. למה בעצם השאירו אותו לבד בבית? זה לא בטיחותי. אוקיי. אוי, לא. האויבים. מה הוא יעשה עכשיו? אוקיי. אוקיי, עכשיו הוא נהיה קשוח. הופה, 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 הופה! איזה טוב, אה? וואו. לא ידעתי שעשה את זה. או. הופה, הופה, הופה! איזה מגניב. אוקיי, עכשיו כל הבת מבולגן. ההורים שלו באו והסתכלו על הבלגן, והם בשוק. והתינוק מאוכזב. אז הוא הלך. למה הוא הולך מהבית? עכשיו התינוק הולך עולם הברולסטארס. נורי. כן, זה הסוף. אז אם אז נתראה בסרטון הבא, ולא לשכוח להירשם לערוץ. ביי חבר'ס.